אנחנו דיברנו בעניין של יהודי צריך לחזור בתשובה שלמה, הלוך, חזור, דיברנו מה זה רצו ושוב, מה זה בקיאות, הסברנו שיבוק, שזה השם של תשובה, שעולה כמספר, כמניין דרך, השם הקדוש הזה הוא השם המיוחד לתשובה. בכל פנים, אנחנו היינו, רבנו הביא את דברי רבנו הארי, בסוד כוונת אלו. אנחנו הסברנו את זה, שבוע שעבר אני רק אגיד בקצרה, ששם אקיה, בתחילת התורה, שם אקיה, אקיה אשר אקיה, השם הזה, שהוא אגב, יהיה אשר יהיה שלחני עליכם, אחד מהסימנים היה שם שמשה רבנו שפך דם, לקח כוס מים, שפך אותו על הארץ ונהיה לדם. שם אקיה זה השם של החזרה בתשובה. אקיה זה מין הוויה, דבר הווה וקיים לעולם. שם השם באמת הוא שם אקיה, שהוא מראה על הוראת הישארות תמיד. נוכח, השם נוכח. לא היה, לא יהיה. במציאות, בפירוש של שם הוויה, זהו פירוש של שם אקיה. בשם אקיה, היות רמוז גם כן עניין של תשובה, למה? אני אסביר את זה קצת על פי דברי המקובלים. המקובלים מסבירים שכל השורש של תשובה זה בעצם תיקון של אותו ניצוץ אלוקי, חלק אלוקה ממעל, שימצא באדם. אין לאדם ברירה אלא לחזור בתשובה. אין לו ברירה אחרת. אני אגיד לכם דבר חידוש של הרמב"ם מפאנו, בעשרה מאמרות. הרמב"ם מפאנו היה קודש קודשי. הרמב"ם מפאנו כשהיה קורא קריאת שמע, היה מזדעזע, היו לו שני תלמידים שהתפקיד שלהם היה לזעזע אותו בקריאת שמע שלא יכוון יותר מדי. למה? כיוון שכשהם מכוון היה עושה עליית נשמה, והיה יכול למות. פעם אחת הוא עשה עליית נשמה, איבד את ההכרה, נפל על הרצפה, אי אפשר שפכו עליו מים, שום דבר. והתלמיד שלו שם לו נעל על היד, שזה דבר טמא. הופ, הנשמה שלו ירדה. תבינו, אז הרמב"ם מפאנו כותב שברור אצלו שאפילו אותו האיש לא רוצה להזכיר את שמו. זה שאנחנו אומרים עליו יימח שמו וזכרו. אותו האיש, סופו שיתוקן. כי הוא ישראל, יש לו נשמת אלוקה ממעל. אין מה לעשות. יש לנו מחויבות שהכתר לא יהיה חסר בו אבן אחת. כל נשמת ישראל חקוקה מתחת כיסא הכבוד. גם מי שפגם, זה מה שרבנו אומר, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, רבנו יישב קושת התוספות. שלמה לא, מה עם מלווה בריבית שאין עפרון ינער בתחילת המתים? שאלו למה לא כתוב. אז רבנו אומר שאין יהודי שאין לו חלק בו שהוא כן יש לו עולם הבא. ככה אומר רבנו, זה חידוש נפלא. וזה מיישר קושת התוספות בסנהדרין. על כל פנים, אין יהודי שאין בו את הנקודה. אז מה זה הנקודה הזאת? הנקודה הזו היא בעצם אקיה, שם אקיה שנמצא בתוך הבן אדם. שזה מורה על התשובה, שזה מורה שאתה חייב לחזור לקדוש ברוך הוא. כדי להשיג את זה, אז רבינו הסביר שם קסה, יש לנו את המילוי של השם אקיה, ויש לנו את החיריק וסגול דה קסה, שצריך לדעת עוד כלל בקבלה, כל שם בניקוד שלו, כל נקודה היא בעצם מסמלת על גימטריה קטנה. חיריק זה נקודה אחת, זה 10. צרה זה 20. סגול זה 30. וכפי שיופיע הניקוד בשמות, לפי זה אני אדע איך לחשב את הגימטריה שלה. אז אומר רבינו,
אני אקרא במהירות את עניין כתבי השופר, דיברנו מזה שבוע שעבר, אני אקרא את הנקודה של כתבי רבנו הארי ונמשיך. וזהו סוד כוונת אלול. אנחנו נמצאים בדף זין עמוד ב' בטור הרביעי. וזהו סוד כוונת אלול, אנחנו הרי מגיעים עכשיו עוד מעט לראש חודש אב, וכבר המליצו המקובלים שכתוב בגמרא, ילך אדם אחרי הארי ולא אחרי אישה. אם אדם יש לו ברחוב, שני אפשרויות, באחד יש ערבים שהולכים, עריות, סכנת נפשות, ובשני יש עריות. ילך איפה שיש עריות ולא ילך איפה שיש עריות, חס ושלום, שלא יכניס לעצמו בניסיונות. אז אמרו חז"ל, ילך אדם אחרי ארי ולא אחרי אישה. אז המקובלים המליצו על זה, מזל אב, זה חודש ארי, זה דומה לארי, זה המזל שלו. ואלול זה בתולה, אישה. אז אמרו, ילך, יחזור אדם בתשובה, באב, ולא יחכה לאלול. אז אנחנו אפשר כבר ללמוד עכשיו את הסוד כוונת אלול. בואו ננסה ללמוד את זה היום. לחזור בתשובה זה תמיד טוב. וזהו סוד כוונת אלול, שמעתי קצת כטיפה מן הים, עיין שם בכוונות של אלול, שמבואר שם שכלל כוונות אלול הוא הנותן בים דרך. אתם יודעים שאצל חכמי הספרדים, אנחנו אומרים, בלילה כשהולכים לישון, בטוב ילין, אז אנחנו אומרים, הנותן בים דרך, והשני עונה, ובמים עזים נתיבה. מה השורש לזה? הנותן בים דרך, בים ראשי תיבות, בטוב ילין מור. אמר לשני, תשם טוב. השני, מה עונה לך? וברחמים מרובים יקיץ מור. אתה היום תקיץ ברחמים, לא רק תלך לישון ברחמים, אלא תקיץ ברחמים, הנה זה הלך לישון ברחמים, אבל הוא לא קם ברחמים, כן? אז הוא אומר לו, ובמים, שזה ראשי תיבות, הוא אומר, וברחמים מרובים יקיץ מור. הכל פעמים, הכוונה של חודש אלו, לנותן בים דרך, שצריכים להאיר בחינת דרך בים. הלו הים, אין בו דרכים, נכון? לכאורה. לכאורה, אין דרכים. מטוס נוסע בשמיים, יש לו דרך? כן, יש דרך. אתה לא רואה אותה מסומנת עם קווים לבנים? גם בים אתה לא רואה את הדרך המסומנת. אבל יש דרך. יש מקומות, אני שמעתי מחבר טוב שהוא מתעסק בדייג, אומר שיש מקומות באוקיינוס האטלנטי שדייגים הולכים, מגיעים שם עם ספינות דייג, עם תותחים, לראות בספינה אחרת שמגיעה. יש מעבר מסוים שסוג דגים עובר אך ורק שם. הוא אומר, וזה מכוון על השלוש מטר. זאת אומרת, זה פלא, פלא ואפלה. דג חוצה את האוקיינוס, דגי טונה, או סלמון, חוצים את האוקיינוס, הולכים מטילים בצד השני שלנו וחוזרים, והם עוברים בים, במסלול, שאם היית שם לו קורדינציה, הוא על המטר. הנותן בים דרך, הקדוש ברוך הוא נותן בים דרך. ובמים עזים נתיבה, הים, זה הדמיון של האדם שהוא, כמו שאומר רבנו יונה, ים התאוות, ים שאנחנו שקועים בים. הוא לא יודע מאיפה לחזור בתשובה, מאיפה לסלול לו דרך, מה הדרך שלי בחיים. וזה הנקודה של אלול. אלול זה לא רק לחזור בתשובה, אלול זה התוכנית. אני בעניותי תמיד מסביר, יש בן אדם חטא, נסביר את זה בצורה כלכלית, בלי אבונות, תגידו, זה כלכלית. בן אדם מלא חובות בבנק, אובר מינוס, הצ'קים שלו חוזרים, זה המשל לבעל עבירה. הוא הולך לבנקאי, הוא רוצה לבקש קרדיט, גלגל אותו מכל המדרגות. הוא חכם, מה הוא עושה? מביא איתו רואה חשבון, מביא איתו חוברת, שמציין בה את כל החובות עד השקל האחרון. הוא מסביר לבנקאי שיש לו תוכנית, איך להחזיר כל פרוטה, ואיך הוא יחזיר את הריביות גם כן. הוא צריך איזה הלוואה מסוימת כדי להעמיד את הדברים, והוא מסתכל, הוא רואה לא נהדר, אפילו דברים שאצלו לא היה כתוב, כתוב שם. מה הוא עושה? הוא משתכנע. כשאנחנו חוזרים בתשובה,
כשאנחנו חוזרים בתשובה, תדליק, תדליק. כשאנחנו חוזרים בתשובה, רק ללחוץ על הכפתור, כן. עוד אחד, תן ללכת, שידלק. כן, זהו. כן. כשאנחנו חוזרים בתשובה, באלו הנקודה היא רק לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, מצאתי דרך לחזור בתשובה. זו הנקודה. לשכנע את הקדוש ברוך הוא ואת עצמנו, שאנחנו משנים את הדרך. מפסיקים לשחות בים החטאים, בבחינת רשעים כל ימי מחרתות. זה לא מוביל אתנו לשום מקום. יש לי תוכנית. וזו הנקודה שרבנו מסביר שזה אלול. הנותן בים דרך. צריך דרך. אני הולך בדרך התשובה. אז שצריכים להאיר מבחינת דרך בים, דרך בבלבול היום הזה ונורא, שאדם רואה רק מים, הכל שקוף לכאורה, החיים שלו שקופים. אבל אתה יכול לראות בתוך השקיפות הזאת של הים את הקרקעית? לא. אתה יודע מה, אתה לא רואה שתי מטר, שזה בדיוק העולם שלנו. לכאורה הכל נראה שקוף, בזמן שאנחנו לא רואים כלום. וזה התכלית של אלול. וזה הדרך ובחינת שתי פעמים השם יבוק. זה מעבר יבוק של יעקב אבינו. כי שתי פעמים יבוק עולה דרך. וזה נמשך מבחינת שני שמות שהם קסה סג. קסה זה מילוי של שם אקיה. וסג זה שם האלוקים. זה דין. זה הוויה של יוד כה. זה שילוב של יודין ואלפין. שרבנו מסביר שמה זה אלפין א', א' זה האילוף, זה התשובה, זה החזרה. רגע, רגע, אני אשים מפה, מפה. זה השילוב של האלפין. אז רבינו מסביר כך, שהם עולים בגימטריה שתי פעמים יבוק, שהוא בגימטריה דרך, שזה בעצם דרך כמה זה? 224. וצריך לכוון שם קסה בסגול. ושם סג בחיריק, וסגול דקסה וחיריק דסג, הם עולים תף יו דבב, 616. כי שם קסה הוא שם אקי במילואו, כזה א', קי, זה לא קי, זה לא קוף יוד, זה ה', יוד, יוד קי. רבי נתן היה מאוד מקפיד בזה. זה, בגלל זה הבן איש חי, משום שמאוד החמירו המקובלים, הרבה מהמקובלים הם אמרו שההוגה את השם באותיותיו, זה לא בהכרח לומר כמו הנוצרים, שהם אומרים שם השם יו וכולי. הם אומרים אותו, מבטאים אותו ככתיבתו, ולא כפי שאנו קוראים אותו. אז המקובלים, יש הרבה מהמקובלים שסוברים שההוגה את השם באותיותיו גם להגיד יוד, ואחרי זה לומר את האות ה', ואחרי זה לומר את האות וו, אם אני אומר אותם בלי הפסק, זה הוגה את השם באותיותיו. לכן תשימו לב, הבן איש חי, שאומר לשם ייחוד, קודשא בריך הוא התחילו אומרים, ליחד השם, אז הוא אומר, יהוד ואות, ורק כדי להפסיק, שלא יהיה בו בחינת הוגה את השם באותיותיו. עכשיו להגיד קי, זה לא השם, אבל פה, כיוון שזה לצורך לימוד, הוא לא רצה זה, אז הוא עושה קי, כי הוא לא רצה שנגיד אותו, כן, אז צריך להיזהר מאוד בזה. זה גם דיבור של רבינת. כן, אבל כל זה, לא, משום שכל זה, רבינת אני לא רצה לגוע במה שרבנו כתב בכתב ידו. והכתב יד של רבנו נפסק פה באמצע עוד זיין. זאת אומרת, עד מסימן דלת עד כאן, לשון רבינו, זכרונו לברכה. כן. הכל פנים, אז אומר רבינו, כי שם קסה הוא שם אקי במילואו כזה א', קי, יוד, קי, שם, יוד אותיות. וכל אחת מהאותיות נקודה בסגול. וסגול הוא שלוש נקודות, ועל כן הוא עולה 30. ועל כן, יוד פעמים סגול עולה שין. בסג, מה זה? הם 10 אותיות של מילואי הוויה. יוד קי, וו קי, וכל אחת נקודה בחיריק. שזה עולה ביחד, 10 אותיות... שכל אחת מהם יחירי כזה, 10 כפול 10 בעצם, הוא לא מסתכל על המשקל הסגולי של המילה בגימטריה שלה, אלא הוא מסתכל על המילואים שהם חירי, שזה בעצם הניקוד הוא זה שיתפל. משום שבעצם, אם אנחנו מבינים נכון, נגיד לכם עוד סוד גדול,
שעולם הנקודות, הנקודים הוא בעצם עולם החזרה בתשובה. משום שהנקודה היא זו שקובעת לך איך תקרא. אתה נשארת אותו בן אדם. המילה היא אותה מילה, היא מורכבת מכך וכך אותיות. מה שינית בה? שינית בה את הנקודה. הנקודה היא בעצם מזיזה לך את הפעולה מאבו לאבא או לאבי. אתה יכול אם תשים חיריק מתחת לבית, כן? אז זאת אומרת שבעצם הנקודה שיש מתחת למילה היא מרמזת בדיוק על חזרה בתשובה. אני אותו אדם, אבל הניקוד שתחתי הוא אחרת, שזה בחינת משנה שמו ומעשיו. שאומר הרמב״ם, מתי זה בא על תשובה אמיתית? שישנה שמו. אז כל זה רשום בקדושה של נקודות האותיות. אחרי זה בדרגה יותר גבוהה מזה זה טעמים, שזה איך לשיר את הניגון, איך לנגן את המילה, ששם יש לך סימני תמיהה, סימני שאלה, סימני קריאה, אתנחתות וכו' וכו'. על כל פנים, אבל זה הנקודה שרבנו רוצה להסביר פה, שזה כל זה עניין של חזרה בתשובה. וכל אחת נקודה בחיריק עולה קוף, ושניהם חיריק דסג וסגול דקסה עולים יחד, טוב, עולים 400, סליחה, בגימטריה פשוטה, כי ימינך פשוטה לקבל שווים. ואז, על ידי כל הבחינות הנה, לימין פשוטה לקבל את תשובתו. אני טעיתי במה שאמרתי שטוב זה טוב י' דבר, זה טוב כי פשוט היום, זה 400, כן? סליחה. ואז על ידי כל הבחינות הנה לימין פשוטה לקבל תשובתו, כי ימין במילואו עולה דרך עם השלוש אותיות, ימין, אם אני לוקח אותו, ימין יוד, יוד ובדלת, מם, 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 יוד, יוד ובדלת, נון, נון ובדלון, כן? הוא עולה כמניין 224, עם השלוש אותיות, שהוא שתי פעמים יבוק. עיין של כל זה דברי רבנו הרי, כל זה מבואר מתוך כוונות אלו, ואתה בור, אבי אבן, איך כל הכוונות הנ"ל מרומזים ונעלמים בדרך נפלא ונורא מאוד בתוך התורה הנ"ל של רבנו. כי מבואר שם שמי שרוצה לעשות תשובה צריך שיהיה לו שני בקיאות, היינו בקי ברצו, בקי בשוב, שהוא בחינת עיל ונפק, בחינת אם משק שמיים שם עתה שהוא בחינת בקי ברצו, והציע השאול הנה כשהוא בחינת בקי בשוב כמבואר לאל. והפירוש הפשוט הוא שמי שרוצה ללך בדרכי התשובה צריך לחגור מותניו, שיתחזק עצמו בדרכי השם תמיד, בין בעלייה בין בירידה. רבנו אומר שהכלל הגדול של כל יהודי להישאר מחובר עם השם יתברך, זאת אומרת, איפה שאני אהיה, איך שאני לא אהיה, מה שיהיה, אני רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אני יודע שיקרה נפילות. לא מתכנן שיהיה, אבל הוא מבין שיכול לקרות. לא לאבד את הנקודה הזו, של אני רוצה להיות קשור עם השם. בן אדם צריך לחזור את זה לעצמו. כי אם האדם לא אומר את זה, הוא לא חזק בנקודה הזו. רבינו אומר, נפשי יצאה בדברו. הנפש מתחילה להתגלות על ידי דיבור. כשאדם מדבר, אז זה נותן לו כוח אדיר. אתם יודעים, יש אצל אנשים שעושים שלום בית, מגשרים, יש טריק מדהים, שכדאי לכל אחד לעשות אותו. מה זה? זה דבר שמאוד מאוד מעניין. צריך שיתוף פעולה כנה של שני הצדדים, אבל זה יכול לשפר המון, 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 יש לו בית. וכי זה אמר, כי זה על ידי דיבור. רוב הבעיות זה שאנחנו דוחים, שבזוגיות אנשים דוחים אחד את הדיבור של השני, לא רוצה לשמוע אותך, תעזוב אותי, תשחרר. וכשהוא שומע, אתה זורק מילה, אתה לא נותן לו להשלים משפט, כי בעצם אתה לא מוכן לקבל את הדיבור שלו. אז מה עושים? אומרים אחד לשני, מתיישבים אחד מול השני, כמובן מורידים את הטלפונים, זה שלא יהיה סך הדעת. זה תרגיל שלוקח 10 דקות. כל אחד מזמין את השני לבקר אצלו בממלכה. יש לו ממלכה. הוא מזמין את השני, בוא תבקר אצלי. כשאתה מבקר, אתה לא מדבר הרבה, אתה מסתכל. שומע, אתה נכנס למוזיאון, אתה מסתכל, אתה לא מתווכח עם מה שמוצג שם, אתה מסתכל, אתה לוקח רשמים, ואתה נותן לבעל הממלכה לספר לך מה יש לו, בלי לדבר, בלי לדבר. ואז כל אחד משני הצדדים, מספר לשני
אמר לו, תראה, יש לי בלגן בממלכה שלי. כשאני מדבר, כשאני חי בצורה מסוימת, ובן הזוג שלי, הוא לא מקבל אותי, הוא לא משתתף בצער שלי, הוא לא מראה כנות, הוא לא מוכן לתת לי להשיח בפניו את צערי. ובן הזוג השני שומע. והוא מספר, מסביר את הבעיה שלו. כשהוא גמר, שותק, ואז בן הזוג, האורח, צריך לבוא, לומר, לחזור ולהבין מה הוא סיפר. הוא צריך לחזור על מה שהוא סיפר. זאת אומרת שהבנתי ממך, האם הבנתי נכון שבעצם זה וזה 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 כואב לך? כואב לך? ואז השני אומר, כן, בדיוק זה, נכון. ואז הוא צריך לשאול, האם אתה רוצה לחדד לי עוד משהו בנקודה הזו? אתה רוצה להוסיף לי עוד משהו? ואז הוא מסביר, ממשיך להסביר, והשני שוב פעם לא נכנס במילה. שומע, ואז הוא אומר, אם אני מבין נכון מה שחידדת, זאת אומרת שכך וכך היה, והיה ניתן לפתור את זה, ורק והשני עונה, נכון או לא נכון. ואז בסוף יש כבר כמה אופציות. כשהבן אדם כבר אמר את זה מפיו, הוא כבר נתן לשני את הכניסה ללב שלו. זה יכול להוריד מתחים בצורה מדהימה, זה אחד מהטריקים החזקים ביותר, כשעושים אותם, לוקחים על זה, כן, הרבה כסף הם לוקחים, הם מעמידים ומסבירים את זה, ועושים את זה, ואז יש אופציה של התייר המבקר לתת מתנה. אתה באת לביקור, אז אתה מביא איתך בקבוק יין, נכון? מביא איתך איזה מתנה, עוגה, אתה נותן מתנה. אז המתנה שאני נותן, זה לקחת על עצמי לעשות משהו לא בהכרח קשור לזה. איזה משהו שיראה על התחשבות מסוימת, משהו שייתן משהו מתנה. זאת אומרת שאם בן אדם, הוא לא מדבר עם עצמו, זה רק נרשם בראש. חזרה בתשובה היא דיבור, היא פעולה, ולכן רבנו כל כך מפליג בנקודה של התבודדות, של לדבר עם השם, של לפרש שיחתו לפני השם, שזה כל עניין ספר תהילים, שנוהגים לקרוא אותו באלו, למה? כדי לדבק בנקודה הזו של דוד המלך, לדבר, לתת צורה לדברים. ורבינו מסביר פה כך, שזה הנקודה, ויהודי צריך להסביר לעצמו את הנקודה הזאת בצורה הכי חזקה שבעולם. יעבור עליי מה שיעבור, אני רוצה להיות עבד השם. הרי איפה קורה הבעיה? בנפילה. נפלתי, די. כבר אני חזון איש לא אהיה. בעל שם טוב אני לא אהיה. בבא סאלי אני לא אהיה. אני לא אהיה רב בכלל. אני לא אהיה יהודי פשוט. יאללה, לך עבוד עבוד עזרה. לך עבוד אלוקים אחרים. השבר הזה הוא הכי קשה. ולכן רבנו אומר שהפשט הפשוט, הפשט הכי פשוט שיש, הפשט הכי פשוט שיש בחזרה בתשובה, בעשות דרך בים, זה תיצור דרך. אל תשתמש בה. דרך זה שביל. לא בטוח שאתה תגיע לשם. אבל יש לי את המפתח, יש לי את הדרך. יש לי מקום חזרה. וזה, רבנו אומר, יהודי, צריך להקפיד על זה מכל משמר שיהיה לו תמיד את הדרך. כשהיינו קטנים היה ספר, היה איזה ספר קטן, מתוד בושה, בצרפתית, שלומדים איך ללמוד צרפתית. אני הייתי ישראלי, ובאתי לצרפת בגיל 9, לא דיברתי מילה, 8, לא דיברתי מילה צרפתית. ושמו אותי בגן ללמוד, מה לעשות? כמו רבי עקיבא הלכתי. אני זוכר, כשהתחלתי לקרוא את הספר הזה, היה שם הסיפור על ילדים שההורים שלהם רצו לזרוק אותם, היה להם הרבה ילדים, היו עניים. וההורים אמרו ביניהם שהם יקחו את הילדים לשוק, יבטיחו להם שזה, והם יעלמו להם ויברחו, וישאירו אותם, ואולי אנשים ירחמו עליהם ויאמצו אותם. ומי זה ששמע את זה? הילד הצוציק מכל הילדים. והוא התעקש ולקח אבנים קטנות, וכשההורים לקחו אותם בדרך, הוא היה זורק אבן, ועוד אבן, ועוד אבן, ועוד אבן, עד שהגיעו ההורים, הביאו אותם לאיזה מקום שהילדים לא הכירו, ההורים עשו איזה טריק ונעלמו.
והילדים בחו, הקטנצ'יק אומר, אל תבכו, הם נתנו לו מכות, מה אתה יודע? אל תבכו, איזה מתנו בשקל? איפה אבא? תנו, תשמעו. אני שמתי אבנים. בינתיים ההורים הגיעו הביתה והתחרטו על מה שהם עשו. התחרטו. והאבא צועק על האישה, למה את עשית את זה? למה שמעתי לך? איזה מין עצה מטופשת. והפוסה הזה, הצוציק הקטנצ'יק הזה שהביא את האחים שלו אחריו, הלכו אחרי האבנים, ופתאום ההורים בלילה בשעה מאוחרת שמעו דפיקות, פתחו את הדלת, התחילו לבכות, התפייסו. אני זוכר שכשלמדתי לקרוא, התחלתי לקרוא, התחלתי לבכות. וכל הילדים בגן הסתכלו על הילד בן 8 בוכה, הם כבר הכירו את הסיפור. אבל זה לא חוכמה, הם בכו לפני כן. בכיין, הילדה הקטנה. אבל מה זה הנקודה הזו? זו הנקודה שבן אדם צריך שלא דרך. תיקח את האבנים, תזרוק. אני לא תשתמש בזה עכשיו. שיהיה לך דרך לחזור לריבונו של עולם. רבינו אומר שזה הנקודה, גם בירידה יש בה עבודת השם. אני מצאתי פתקה של הבן שלי, שהיה בן 6, בן 15, הוא רשם כי שבע ייפול צדיק וקם. הצדיק, גם בשעת נפילתו הוא צדיק. למה? כי הוא כבר מסתכל על לקום. איך הוא יקום מזה? אז גם הנפילה שלו הוא צדיק. כי הוא רוצה לקום. הנקודה הכי חזקה זה שיהודי ידע, אני לא אעזוב את השם ואימא. צריך לחגור מותניו שיתחזק עצמו בדרכי השם תמיד בין בעלייה בין בירידה שהם בחינת עם עסק שמיים והציע השאול, שם הנקה. שהקודש ברוך הוא איתו גם בשאול. היינו, בין שיזכה לאיזה עלייה, לאיזה מדרגה גדולה, אף על פי כן עלייה עמוד שם ולא יסתפק עצמו בזה, רק שצריך שיהיה בקיא בזה מאוד, לדע ולהאמין שהוא צריך ללכת יותר. הבקיאות, מהי הבקיאות? רבינו מסביר פה, בנקודה הזאת שאתם יודעים, שאדם שהוא בעל כישרון גדול, שיש לו זיכרון עצום, יש לו בעיה קשה מאוד. הוא לא יכול להעמיק בטקסט. משום שהבקיאות שלו היא גורמת לו לאיזו היפר-אקטיביות, לא נוח לו עם מה שהוא קרה, הוא רוצה להמשיך הלאה. לכן תשימו לב, תמיד הגאונים, גאוני ישראל, שהיו בקיאים מאוד, אין להם חריפות בדרך כלל. אין להם חריפות. הדימוי המילדה שלהם חלשים. הם בקיאות עצומה. יכול להגיד לך על כל דבר, המון בקיאות, אבל נדיר מאוד למצוא אדם שהוא חריף ובקיא. יש סיני ועוקר הרים, הגמרא, מסכת תוריות, מסתפק כדי מיני הוא עדיף. יש בזה מחלוקת בפוסקים, האם סיני, עוקר הרים, אבל אדם שהוא בקיא מאוד, הוא יוצר לעצמו חוסר נחת מטקסט. בבא סאלי היה אומר שרבינו הקדוש לא פסק צנון וחזרת מעל שולחנו, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. סיפר לי איזה אברך צדיק, היום הוא כבר לא אברך, זה כן מאוד, זה, כן, אז סיפר לי את זה לפני 30 שנה, שהוא היה אצל בבא סאלי, ובבא סאלי אמר לו, בוא אני אגיד לך מה זה הצנון וחזרת. מה אמר לו? אמר לו, צנון, מצננים לו גיהינום, חזרת, בזכות שחוזר על תלמודו. אמר לי, זה מה שבבא סאלי אמר לי, אני לא יודע להסביר את זה. ככה בבא סאלי קרא לו, בוא בוא כן, בוא תשמע, צנון, מצננים לו גיהינום. אמר לי, מה אתה אומר, מה הפשט? אמרתי לו, אני איש קטן, אבל אני חושב שהלימוד תורה לשמה הכי גדול הוא כשאדם חוזר. אין לך גשמק, אין לך הנאה. אתה חוזר על טקסט. אתה אומר, אני רוצה לעוף, תן לי לעוף! לפרט הדור שלנו הזה, שזה דור של היפר-אקטיבים בצורה איומה ונוראה. אבא שלי לימד 40 שנה. והוא אמר לי, הוא למד במכון ליפשיץ, למורים, אז כשחנכו אותו להוראה, כשהכינו אותו להוראה, כשהיה צעיר, 28, 29, אמרו להם, אז היה הפדגוגיה, ואתה תוכל לאשר לנו את זה, הייתה שכל 12 דקות בממוצע מספרים סיפור בכיתה על מנת להוריד את הלחץ של הלימודים ולהחזיר בחזרה. איזה משהו נחמד. אז מורה היה מכין לעצמו 3-4 בדיחות לפני שיעור, משהו קטן סיפור, והתלמידים
אבא שלי אמר לי שהוא לימד 40 שנה. הוא אמר לי, אני ראיתי את תופעת הפלאפונים, שבהתחלה היה בפלאפונים רק טטריס. וראיתי אחרי זה איך שזה הפך להיות בשנת 2000 ומשהו, טאץ', מסכי מגע. ואחרי זה נכנסו הסרטים. אומר היום, תלמיד לא יכול להתרכז מעל 2.5 דקות. 2.5 דקות הוא מאבד את הסבלנות, הוא עצבני. אי אפשר בקיצור להעביר שיעור. והמודל הפדגוגי עוד לא מוכנים לדבר כזה. יש היום בתי ספר במדינות מסוימות שהם נועזים מדי, כמו נורווגיה, וזה ביטלו את הבית ספר, תלמידים יושבים בחלל, עושים חלק גדול מה שבלן, נותנים להם משימות, ובעצם יש מורה איתם בחלל שעוזר להם ומסתובב בין ילד לילד. אבל השיטה הזאת שמורה שמוסר משהו, ולמה כל זה? כי היום יש לתלמידים הרבה ידע, המון ידע. הידע הוא לא מסונכרן, הוא לא, ילד היום יודע איך מבשלים, איך תופרים, איך, הוא רואה כל כך הרבה סרטונים. כמות הידע שהוא צובר היא אדירה, אבל הוא לא ידע מסודר, הוא לא מוסדר. אבל מה קורה? הוא בעצם הוא היפראקטיבי. הוא מאוד רוצה לדעת מה יש הלאה, הוא מאוד מהר משתעמם. הבקי עזרבנו אומר שזה גם בעבודת השם צריך את זה. הלוואי שיהיה לאדם את הבקיות הזאת, כמו שרבנו היה לו את הצמא האדיר הזה להשיג מדרגה יותר גבוהה. תשובה. כן. הוא היה רוצה כל הזמן, אני לא רוחז פה, אני רוצה להיות יותר גבוה. תגלה לי עוד. שזה העניין של גילוי הלקות. אמר רבנו שזה הנקודה של רצו. לרוץ. לרוץ זה לרצות להשיג, לגמור מרחקים. גם בדרכי העלייה של השם, לבלוע. אבל זה כמובן, לא מתאים לכל אחד, יש הרבה אנשים שיכולים להישאר תלושים מהכל. יש הרבה אנשים שהם רוצים ללמוד, רוצים לדעת את כל התורה כולה, אבל הם חושבים שזה איזה דיסק קונקי שמכניסים. מה הפנטזיה של כל אדם דתי? שיכנס לו איזה דיסק קונקי בראש, שיודע את כל השס. פרויקט השוט. כשהייתי ילד היה לנו רב ככה מקובל, אז היה בפורים, פעם הוא אמר לי, תלמיד אחד, אומר, אתה רוצה לדעת את כל השס בלי ללמוד אותו. אתה חי בפנטזיות. אז זה רצון. הרי שרצון, אבל אין לו תכלס. הוא לא, למה? כי שני הרגליים קלושות לגמרי. הרבה אני מדבר על הרוץ. רצו זה הרגליים על הקרקע. אבל הראש רץ. וזה הנקודה של לקחת את, בעצם את, את הסקרנות האדירה שיש בנו, כדי לגלות את השם. כי מה זה לחזור בתשובה? הרי אתה לא יודע לאן אתה שב. לאן אתה שב? אתה חוזר להיות, בוא נגיד בן אדם, עד גיל 13 היה בסדר גמור. עד גיל 15 למד בישיבה. בגיל 15 עשה סוויץ'. החליט לזוז. בגיל 40 הוא רוצה לחזור בתשובה. ומה זה לחזור בתשובה? זה להיות בן 15? לאן הוא חוזר? לרמת ידיעה של 15? לאן אתה הולך? לכן רבנו אומר שאתה חייב שיהיה לך מרחקים, לגמור מרחקים, להגיע רחוק. לאן אתה רוצה לשוב? מה זה תשובה? לאן לשוב? לא רוצה לשוב לבית הזה. זה קטן, זה לא מרחיל אותי, זה לא בשבילי. אז הריצה, התשובה הזאת, זה הנקודה שיהיה בקי בזה, שהוא צריך לדע, שהוא צריך ללך יותר ויותר. יהודי חייב לרצות לדעת את כתבי הארי. אמר רבנו החפץ חיים, על פרפרזה של נפוליאון. נפוליאון אמר, כל חייל שאינו רוצה להיות גנרל, אינו חייל. אמר החפץ חיים, כל בן ישיבה שלא רוצה להיות ראש ישיבה, אינו בן ישיבה. מוטיבציה, אמביציות, להיות מנכ״ל. להיות כל החיים שלו באותו מקום, לא לזוז. אוי ואבוי. אז רבנו אומר שהחזרה בתשובה עד רבה היא העתיד, ולכן תבינו איך אתם יודעים מתי בן אדם חזר בתשובה בצורה נורמלית. בן אדם שיש לו חלומות, אם החלומות נגדעו והוא כבוי מבחינה חברתית, הווה אומר שהתשובה שלו, התורה שלו, הוא לא למד אותה נכון. אין לו רצון לגמור מרחקים, הוא בדיכאון. אדם שהוא כולו מלא תאווה וחשק, הוא מחייך לעולם. הוא לא אכזר על העולם.
מתי האדם מתאכזר על העולם? כשאין לו שום שמחה בעולם, כשאין לו רצון, כשאין לו מוטיבציה. ולכן רבנו אומר שהנקודה הראשונה זה רצון, שמבחינת עיל, שמבחינת אם עסק שמיים שמעת. או, וזה הנקודה החשובה. זה אז כשאתה בחלום, בסדר, אתה בהיי, מה שנקרא. מה אתה עושה כשאתה בדאון? כשאתה בתוך, אתה עדיין, הדברים המרירים שעשית, מכים לך, תופכים לך בפנים, כמו שאומר הבעל שם טוב הקדוש, שיצר הרע של דיכאון שלאחר העבירה גדול מן העבירה עצמה. זה לא עוזב אותך. לא עוזב. איזה יהודי צדיק בבני ברק. יש יהודי צדיק. דרס ילדה. למוות. הנה איזה אסון. הוא כהן. דרס אותה. הוא לא ידע את עצמו. איבד חיים של ילדה תאורה. איפה שהוא היה הולך, היא תעמדת לו מול העיניים. הפסיק לתפקד. הפסיק לתפקד. הוא היה אבא לילדים, זה לא היה אשמתו. אבל, לקח את החיים תיאורים. מה זה לא אשמתו? ברכב אין דבר כזה לא אשמתו. אם היה סנדרין, זה תמיד אשמתו. אדם מועד לעולם, בן ער, בן ישן, תיסע על 20, אף אחד לא ביקש לך לנסוע על זה. זה מבהיל. מה הוא עשה? החליק להקדיש את החיים שלו בשביל הילדה הזאת, להנציח אותה. הקים ארגון שאני לא יודע אם יש בן אדם שלא, בישראל שלא נעזר בארגון הזה, חסדי נעמי. מבהיל. זאת אומרת, אתה לוקח נקודת השבר שלך, את הדיכאון הכי עמוק לאן שנכנסת, אתה יוצא ממנו בעוצמות אדירות. רבינו אומר, גם אם ייפול חס ושלום למקום שייפול אפילו בשאול תחתיות. כשרבינו מסביר שאול תחתיות, זה אין מתחת. זה הגיע לדרגה בקליפה שאין, כן? גם כן אל יתייאש עצמו לעולם ותמיד יחפש ויבקש את השם ברך. ויחזק עצמו בכל מקום שהוא, בכל מה שיוכל. גם בשאול תחתיות נמצא השם ברך. היה פעם איזה יהודי בעל הרבלבי, יצחק מברדיצ'ב, בשבת, עישן, ממול, זה היה חוצפה איומה ונוראה. היה המחלה, בתקופה של הרבלבי יצחק עדיין, המשכילים בערי פולין, זה לא היה בגרמניה, שהם כבר היו מומרים גדולים. בערי פולין, בערי רוסיה, הלבנה, גליציה, אוקראינה, לא היה עדיין כזה חוצפה. עדיין היו... היו, עזבו את הדעת, כן, אבל לא היו. פתאום רב לוי יצחק רואה בעיר, יהודי מסתובב בשבת ברחובה של עיר, מהשם. אמרו לרב לוי יצחק, הוא מרא דאתרא, הוא רואה ברחוב, תסתכל, תראה, תראה מה שהוא עושה. ברבים, זה יגרום. בא לרב לוי יצחק, אמר לו, יהודי צדיק ואהוב, אהובי! לבטח אתה כנראה פעם הרופאים שבן אדם היה חולה בעצבים עד שנות ה-70 היו נותנים סיגריות תעשן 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 לך חופסת סיגריות סבתא שלי שקלה בן ושש בן מלחמת יום הכיפורים נתנו לה סיגריות תעשן היא ישנה עד גיל 94 שתי חבילות ביום הרופא אז אמר לה כשבאו לה אחרי זה אמרו לה זה מסרטן היא אמרה תחליטו מה זה? זה זה טוב או לא טוב היא לא הבינה כן כשהיו נותנים, היו בן אדם, זה דעשן, תשתחרר. לא ידעו, עד שנות ה-70 לא ידעו כמה זה מזיק. בארץ אולי ידעו, היית גר במרוקו, נתנו לה שם. בקיצור, אמר לו, כנראה אתה סובל מהעצבים. אמר לו, חלילה וחס, אני מעשן. ברוך השם, אני בריא, למה הרב מאחל לי חולאים? אני בריא בגופי. אמר לו, אולי יש לך, מן הסתם, איזה מועקה. ולכן אתה מעשן כדי להוציא החוצה את העשן כמו שאתה מוציא. אמר לו ברוך השם אין לי שום מועקה, הכל טוב אצלי. אמר רב לוי יצחק, ריבונו של עולם, אין לך שקרנים בעם ישראל. אחרי זה הוא אמר לו ליהודי, תגיד לי,
אתה יודע שזה... כנראה שאתה לא יודע שאסור לעשן בשבת. אני יודע שאסור לעשן בשבת, ואני מצפצף עליו! ואני מעשן. אמר לו רבי יצחק, לא נראה לי שאתה יודע. אתה יכול להגיד לי, איפה זה כתוב בתורה בכלל שאסור לעשן? אולי אתה לא יודע. תראה לי בתורה שכתוב שאסור לעשן. אמר לו, בואי תראה, ונכנסת לבית מדרש, לקח חומש, גרסא דינקותא, תפתה. הנה, כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אני מעשן. אמר לו רבי לוי יצחק, בזכות הלימוד תורה של הפסוק הזה, יהי רצון שתחזור בתשובה שלמה. ההוא פוצץ מצחוק. איזה רבי משוגע יש פה. הלך לבית שלו. הלך לנוח בצהריים, לא מצליח. לא תבערו אש בכל מושבותיכם, זז לו בראש. כל השבוע התחיל להשתגע מהפסוק הזה. הפסוק הזה לא עוזב אותו. שבת הבאה בלך דודי, הוא כבר היה בשטיבל, בוכה, אומר לך דודי, וקיבל שבת כמו כל היהודים. רבינו אומר, שתדע, אם אתה אוחז בשם, זה הנקודה, לאחוז. כל הזמן שאתה אוחז בשם, גם אם אתה בנפילות הכי איומות שיש, תוחז. יש הרבה פעמים, אני מבין את הנקודה הזו, בציבור החסידי, דוגמה, אני אגיד, זה נקודה של חינוך. יש על מה להתווכח בזה. בציבור החסידי, כשרואים ילד שמתחיל להתקלקל, הוא עושה דברים איומים ונוראים. אומרים לו ההורים, תישאר עם הפייס, ועם הכובע, ועם ה... והוא אומר, מה, אני שקרן? צבוע? אבל זה נובע מהנקודה הזו, כשהיה קשור עם השם, איזה יום אתה תחזור? ורואים בחוש. יש לו דרך. בסופו של דבר, הדרך שלו מוכנה, אבל יש בן אדם שמאבד את הדרך. אז בוא נגיד, אני לא יודע, יש אנשים שקשה להם הנקודה הזאת של הבגדים, איך בן אדם יכול להישאר בצפיות ככה, לחיות בדו פרצופיות. אבל על כל פנים, רבינו אומר שיהודי צריך להשאיר לעצמו את הדרך. כך צריך. להגיד, השם מנת חלקי וחוסי. תמיד אני רוצה את הקדוש ברוך הוא איתי. אני רוצה, אין מה לעשות. וזו הנקודה, וזהו בחינת והציע שאול ינקע, וזה בחינת בקי בשוב, כי אי אפשר ללך בדרכי התשובה, כי אם כשבקי בשני הבקיאות האלו. ודקדק רבינו זיכרונו לברכה וקרא העניין זה בלשון בקי, כי הוא בקיאות גדול מאוד מאוד, שזכה שיזכה לידע להגיע עצמו, ולתרוח בעבודת השם תמיד, ולצפות בכל עת להגיע למדרגה גבוה יותר. זה באמת החזרה בתשובה. חזרה בתשובה זה כל יום, זה כל תפילה. אם זה היה חזרה בתשובה רק מעשה אחד, הלא זה הייתה ברכה לבטלה. אתה מברך כל יום שלוש פעמים ביום. זאת אומרת שחזרה בתשובה זה ההליך של חיים. כל הזמן אני מתאמץ, אני משתכלל, אני רוצה לגלות עוד בשם. אני רוצה לשוב יותר גבוה, שובי נפשי למנוחה איכי. מה זה למנוחה איכי? למנוחה של הנשמה. ודקדק רבינו וקרא עניין זה כי הוא בקיאות גדול, שיזכה לידע להגיע עצמו ולתרוח בעבודת השם תמיד ולצפות בכל עת להגיע למדרגה גבוהה יותר. ואף על פי כן, אל ייפול משום דבר ואפילו אם יהיה איך שיהיה חס ושלום. אף על פי כן אל ייפול בדעתו כלל ויקיים והציע שאול ינקע. ועל פי סוד נעלם בזה סוד כוונות אלו. כי בקי הוא בחינת שם יבוק. ענד שהוא אותיות בקי, וזה שזוכה לשני הבקיאות שהם שני פעמים, ולכן דרך זה פעמיים גימטרי היבוק. היבוק הבקי ברצו, והבקי בשוב. זה בקיאות שאנחנו לא אוהבים להגיד אותה. אדם מתבייש להגיד שהוא חילוני, להגיד אני אוהב את השם. לעשות כל התואבות ולהגיד שהוא אוהב את הקדוש ברוך. היה יהודי צדיק שקראו לו רבן ציון ליכטמן. הוא כתב ספר בני ציון. הוא היה רב בבלרוס, והוא עלה לירושלים, הוא היה גר בשיכון הרבנים לרבני רוסיה, שבאו אחרי המלחמה העולמית הראשונה, באו לירושלים. בנו להם שיכון רבנים ליד תחנה מרכזית בירושלים. והיו שם 200 רבנים, חיים מכמה פרוטות של חלוקה. כולם רוצים להיות רבנים, אבל את כל זה בית מטבחיים שמתפנה, כל אחד רוצה להיות רב, ואב בית דין בבית המטבחיים.
ואיזה מושב זקנים, רב ואב בדין דה מושב זקנים. היה בירושלים 200 בתי דין. כל אחד צריך את השתלה שלו, את התפקיד. זה הרב הזה, אמרו לו, תשמע, יש קהילה של ספרדים, אתה מדבר יידיש, הם מדברים ערבית, אבל הם לא אכפת להם, אשכנזי, ספרדי, תמיד חכם. אתה מוכן לנסוע להיות רב בביירות, בלבנון? הוא קיבל את זה, אמר, למה לא? הוא אומר, מה אני אגיד לכם? כשהגעתי ללבנון, הוא אומר, התהפכו לי המעיים! הוא אומר, למה? הוא אומר, אצלי בבלרוס, איפה שהייתי, בעיירה, יהודי שהיה מחלל שבת, כיפור הוא לא מגיע לבית כנסת. כי כשהיה לו יורצייט של אבא שלו, הוא בא לבית כנסת, אמר לו, שייגת כמוך יגיד קדיש! מה אכלת הבוקר? מה עשית אתמול? אז מה, כבר יום כיפור לא הגיע. אבל הוא אומר, אצל היהודים בבירות ראיתי משהו שהשתגעתי. הוא אומר, הייתי רואה את הכול, כולם מגיעים ללכת דודי לבית כנסת, וכולם בלילה הולכים לבית קולנוע. משלמים כסף, הולכים למסעדות, הולכים לבית. הוא אומר, מחרת בבוקר מגיעים כולם, ואחרי שיוצאים אומרים, ניפגש בים. אז הוא יצא לדון בדבר בהלכה. הוא אומר, כתוב שמחלל שבת בפרסיה, אסור לשתות את היין שלו, זה נסך. אבל הוא אומר, אלה הספרדים, היין שלהם לא נסך, הם מאמינים בקדוש ברוך הוא, הם עושים קידוש, בניגון. אתה יכול לקרוא לזה צביעות, אתה יכול להגיד, שזה הבא שאול ינקה, ריבונו של עולם, אני לא טוב עדיין, אני לא שוכח אותך, אשרי איש לא ישכחך. זה גם נקודה. יש את הנקודה הזאת, ביהדות אשכנז, שבט בנימין, זה דורות על גבי דורות שהיו רגילים לחיות במסירות נפש. בהריגות רחמנא ליצלן, עברו יותר מהספרדים אסונות. היה אצל הספרדים, אבל פחות מיהודי אשכנז. יהודי אשכנז היה פרעות ממסעות הצלב בצורה קבועה. כל 20-30 שנה היה השם ישמור. אלפי הרוגים על קדושת השם. אז הם היו רגילים לאו יהודי או צלוב. אין אצלהם באמצע. או יהודי עם פייס ו100% או שייגץ. לא ידעו לעשות. באמת, מה שרבינו מדבר פה, היה ויכוח גדול על זה בין גדולי רוסיה. בהונגריה, הם היו קיצוניים. אז הם רחקו את כל מי שלא, יש תשובות שקשה מאוד לקלוט אותם היום. ישות פרי השדה, הרב מבניהאץ, לפני המלחמה, חתם סופר, הנהיג, תראו איזה קיצוניות. אני אומר כמה אנשים היו צדיקות, אז בפרשבורג, הוא ראה שנשים לא היו מתקלחות טוב, היה קר בחורף, הולכות לבית מרחץ פעם בחודש, זה דברים שקשה להבין היום. והיה להם, קראו לזה מחלה שנקראת הפולני. מה זה מחלת הפולני? עד היום בצרפתית יש לזה את השם הזה הפולני, השערות נדבקות. יש קרומים של קסקסים על הראש, וזה חציצה במקווה. החתם סופר, הבלניות היו מספרות לו. כל השערות היו קשורות. אמרו, אנשים טובלות, אבל מה עשה החתם סופר? אמר שתגלחנה את השערות. אצל יהודי הונגריה, אישה, שערות עד החדר ייחוד. חדר ייחוד גלחים. שם ישמע, זה נורא. אז הרבי מבניהאד, הרב מבניהאד, בפרי השדה, אמרו לו, אשתו של השוחט, לא מגלחת את השערות. אז הוא אמר, אוי, מסתמה שהוא נכשל בנידה. אז אולי, אז שיטתו פסולה. אתם מבינים איזה קיצוניות? אתם מבינים איזה קיצוניות? זה לא יאומן. יכול להיות שהייתה פורצת גדר בקהילה אז. אבל אני רק מסביר לכם למה זה הביא אותם, למה זה הביא ליצירת תומי לפיד. מאיפה יצא השד הזה? רבינו, והיה ויכוח גדול. גדולי יהודי, גדולי רוסיה, כמו רב מאיר שמחה מדווינסקי, כמו החפץ חיים, הם פסקו להלכה, שצריך לקרב. אגב,
החסידות היחידה שקרבה זה הייתה חסידות חב"ד, שהם רוסים, שהם עשו שינוי מתקופת אדמו"ר הרש"ב לרייץ. הרייץ הוא זה שהתחיל, הרש"ב היה קנאי גדול מאוד. אגב, שתדעו, הרש"ב היה מהמתנגדים החריפים ביותר לתנועת אגודת ישראל, היה אנטי ציוני. וברייץ שהיה לפני הרבי הנוכחי נהיה שינוי בהנהגה, כי הוא היה בארצות הברית, הוא ראה גם שזה משהו, הוא גם ראה, אבל לא, אבל כבר ברוסיה. גם הרש"ב בסוף ימיו כבר הבין, הם ראו את הנזקים האיומים מה שקרה בפלחים ברוסיה, איך שמשפחה 10 ילדים כולם יהיו מחללי שבת, כי ההורים לא נתנו להם את התקווה, אמרו להם או שאתה ב-100% עובד השם או שאתה גוי. אז קרה שינוי, אבל יהדות רוסיה היה ויכוח גדול בין הרבנים הליטאים של בלארוס של ליטא, לבין הרבנים ההונגרים היותר נותנים את... ורבינו רואים, רבינו לפני, תראו זה פלא פלאות, רבינו מדבר דיבורים של אדמו"ר שכאילו קיים, חי היום ורואה את המשברים האיומים של בין ילדים להורים. צריך מאוד להיזהר, גם כשאתה רואה שהילד שלך עושה את השטויות הכי גדולות, אתה מה אתה צריך לעשות לו? אל תגיד לו עכשיו תעשה מצוות, תכניס לו את השם, תגיד לו השם אוהב אותך, דבר איתו רק דיבורים של אמונה, תן לו את החוט הזה, איך אומר רבינו, תראה לו שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו בנפילות הכי גדולות. אל תדבר איתו עכשיו, תגיד לו בוא נגמוד עליך, בוא נכניס לך לאיזה ישיבה, תטפל בעצמך, אני אקח אותך לפסיכולוג, יש לך בעיות, עזוב, תן לו רצו ושוב, תגיד לו והציע שאול שם מנקה, הקדוש ברוך הוא מחכה לך שם. סיפרתי לכם, סיפרתי למעשה, אתם לא הייתם כאן, הלכתי עם אבא שלי פעם אחת, אמר לי בסוכה תבוא איתי לרמי לוי. אז אני חוזר בשבילכם, אז ראיתי אותו לוקח לולב ואתרוג מהבית, אז אמרתי לו יפה, אבא, אני את החבדניק, אתה עושה עמדה של, אבל אתה לא צריך לדעת הכל. טוב, אז אנחנו מגיעים לרמי לוי, ואני רואה אותו מגיע ומחבק את השומר, עם קוקו ככה גדול, עם קעקועים, ואני מסתכל ככה, זה נראה לי מוזר כל הסיפור. אז שהוא נתן לשומר את הלולב ואת ה... אני כאילו, כדי להגיד לעצמי למה הסתכלתי ככה, אז רציתי להיות בן אדם מנץ', אז באתי כאילו כדי להסביר לו איך לוקחים את זה. אז אמרתי, זוז מפה, צוציק. שחרר. בורי חתו המוינו. ככה אומר. הסתכלתי גם, הייתי באלו. אבא שלי עושה לי סימן, תשתוק, תשתוק. טוב, התחבקו, הסתחבקו, דיברו ככה על דה ועלה 10 דקות. חג שמח, חג שמח. ואז אבא שלי אומר לי, היהודי הזה, הוא היה חסיד סרט וישניץ, הוא היה גר בחיפה. יש לו 10 ילדים. והיהודי הזה, נפטרה לו בת בתאונת דרכים. בת שנייה נפטרה מהמחלה. בן נהרג באיזה טיול, ועוד בן נהרג בצבא. 4 ילדים הלכו לו. הוא אומר, שתבין, הבית שם התפוצץ לכל הכיוונים, מהלחץ האימים, הבן אדם התגרש, ומרוב דיכאון הוא הוריד הכל. ואיזה ממש נכנס לסופר. אז הוא שמע אותו מדבר, מחרף ומגדף. את השם יתברך. ואז אבא שלי בא אליו, אמר לו, למה אתה מדבר ככה? וזה. אבל עזוב! אני גמרתי איתו חשבון! אז אבא שלי ניתף אותו, אמר לו, גם אם אתה גמרת איתו, הוא לעולם לא גמר איתך, הוא יאהב אותך לעולמי עולמי. ואז הוא התפרק לאבא שלי בידיים, התחיל לבכות. ומאז אבא שלי אמר לי, אנחנו חברים טובים. אני מביא לו כל פעם, ואומר לי, ממך, אני בחיים לא אסרב. ואני מביא לו משהו, הוא מברך לידי כמו שצריך, אומר מה שצריך. יהודי צריך לתת לו את האופק, לא לבזבז את הזמן על שטויות, בפרט לא בחינוך הילדים, וגם עם האדם עצמו. כשאדם מרגיש שהוא חלש, תן לעצמך את התרופה האמיתית שאתה צריך, מה שרבינו מדבר, רצו ושוב. קשה לך ללמוד תורה עכשיו, מה אני עכשיו? אני לא נמצא שם. חזק עצמך באמונה. תגיד, הקדוש ברוך הוא נמצא איתי בכל מקום. החפץ חיים היה אומר שכשבן אדם מרגיש ירידה באמונה, לקרוא דברים על נוכחות השם, לקרוא פרשת בראשית. מי בראשית? עד ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. השם נמצא בבריאה.
לחזק את נוכחותו יתברך אצלנו. זה בעצם החזרה בתשובה של אלול, כי זה הנקודה, זה האלף בית של חזרה בתשובה. רק נקרא עוד צעת, וזה הנקודה שזה פעמיים יבוק, שזה על פי הכוונות שנעשה, זה הדרך מבחינת סגול דקסה וחלקי דסג, שהם בגימת ראה שתי פעמים יבוק. וזה בעצמו בחינת שני הבקיות. כי בקי ברצו, שהוא בחינת עסק שמיים, זה בחינת סגול. דקסה, כי עסק אותיות קסה. הוא בקי בשוב, שהוא בחינת והציעה שאולי נקה, זה בחינת חיק דסג. שתמיד לשון, אל תעשה גבול עולם. עכשיו בואו נסתכל. סגול בעצם, אם אתם הופכים אותו, זה צורה של בן אדם שרץ. יש גוף עם שני רגליים רצות. שזה בחינת רצו. חיריק זה נקודה של חור. נוקבת ויורדת עד התום. שם היא נקה. בחיריק זה נקודה קטנה. כשבן אדם הוא חוטא רע לו. לא נעים לו לראות את הקדוש ברוך הוא שם, לא נעים לו לראות את עצמו. ואתה אומר לו, שם הקדוש ברוך הוא נמצא, חמוד להירגע, עוד מעט אתה תזכה, אתה תחזור, יהיה טוב. חז"ל אומרים, שמי שנותן צדקה לעני מתברך בשש ברכות, והמפייסו בדברים מתברך באחת עשרה ברכות. היו אומרים על דרך מליצה, הלחמה עניה, זה גימטריה שש, הלחמה. אהן, מי שעונה בדברים, יא, הלך מהניה, כן? אבל אומר, אז אומר ככה, מה זה לפייס בדברים? פייס את עצמך בדברים. תן לעצמך תקווה. מה אדם צריך? תקווה. תקווה. כשאין לך תקווה, אתה לא רואה אופק. תן לילד שלך תקווה, אל תגיד לילד שהוא חוטא, תגיד לו שהוא אהוב, תגיד לו שעכשיו הוא בחיפושים, אבל השם אוהב אותו. השם יודע שהוא מתבלבל, מה לעשות? השם יודע שאתה מתבלבל, אבל השם מקבל אותך. השם משאיר בעולם אנשים חוטאים בני 90, כי הוא מחכה להם. השם אוהב אותך, אתה לא חוטא. אתה מבולבל חמוד. אני לא אומר שאתה חוטא. נכון, מצער אותי. אבל קודם כל חשוב לי שאתה תהיה שמח, וחשוב לי שתדע שמעל הכל אני אוהב אותך. שהילד שלך יהיה לו עוגן. יש ילדים? שהם בטוחים שאבא שלהם שונא אותם. ואבא מסכן, הוא לא שונא. אבל אבא חזר בתשובה, ויש לו רק אורות, והוא מפוצץ את הילד. הילד, מגיעים אליי הורים, בעלי תשובה, הילדים אומרים, אבא, אתה לא יודע מה זה להיות בן של חוזרים בתשובה? אתה לא מבין מה זה הדברים. הורים פתאום מגיעים לאיזה גיל של ילדים, והילד הוא בגיל ההתבגרות, והוא כל מיני דברים הוא עושה. והאבא בחרדות, והוא, אבא נזכר בעבר שלו, הוא לא רוצה שהילד יגיע לשם, הוא מטריף את הילד, שגע אותו, אומר לו כמה זה נורא, והוא משתמש בדברים של התורה לפעמים כדי לרסק אותו, והילד מתרסק. גדולי ישראל היו אומרים תמיד להורים, אני לוקח את העבירות שלו עליי, אני לוקח. תניח אותו, תן לו אהבה, תן לו חיבוקים. למה? כי זה הנקודה, זה הנקודה, זה הנקודה. הרבה פעמים אסור לתת לבן אדם את ההרגשה שהשם הוא רע, שהשם אכזר, שהשם, יש ילדים שעזבו הכל, כי הם הבינו שהשם הוא אכזר. צריך להיזהר מאוד בזה. אז זה הנקודה להגיד לו, יחזק עצמו ולא יתייאש. וזו הנקודה, רבנו מסביר אחרי זה, אני רק אסכם את הנקודה כדי שלא נשאיר אותה באמצע, שזה יהיה מנחה פשוטה לקבל שווים. היד של הקדוש ברוך הוא, ביחד, הטף, זה כמעט ראייה פשוטה. פשוטה לקבל שווים, היד של הקדוש ברוך הוא, היא תמיד פתוחה. היא פתוחה כדי להגיד לך, תמיד אני פה. אין סגירה אצלי ביד. זה תמיד פתוח! אם האדם היה יודע כמה השם מחכה לו, הוא לא היה מתמנה. הקדוש ברוך הוא בנקודה, למה? כי אתה צריך להבין שכשאתה פוגם, אתה חסר לקדוש ברוך הוא משהו בחלק אלוקא ממעל.
כביכול, הוא קשר את עצמו בגורלנו. אז הוא חייב לקבל אותי. כדי בעצם להיות שלם, הוא צריך אותי. ככה הוא הכריח את עצמו. ככה הוא עשה. ולכן ימינו פשוטה תמיד לקבל שווים. אין מושג כזה, גם עבודת ישראל מקושניץ. הוא אומר שאלישע בן אבויה, ומה הוא טעה, אומרת הגמרא מסכת חגיגה, שהוא שמע בת קול שהיא יוצאת ואומרת, שוב בנים שוברים, חוץ מאלישע בן אבויה, מאחר. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, גמרתי. אבל אומר, המגיד מקושניץ, הקדוש ברוך הוא לא אמר, אומר, חוץ, אומר, כל יום אני קורא לכולם, חוץ ממנו שאני לא צריך לקרוא לו, שיבוא לבד מעצמו. הוא מכיר אותי. אז אני לא צריך לקרוא לו, הוא ילד גדול. כולם ילדים קטנים ביחס אליו. ואת זה הוא לא הבין, אז הוא נפל. אבל הקדוש ברוך הוא קורא לכל אחד ואחד, אין כזה מצב. ולכן צריך תמיד לדבר באהבה. היה איזה יהודי צדיק, נחמד, קראו לו הרב פרומן, הכרתי אותו טוב. הוא היה גר בתקוע. אדם מיוחד, חייכן, לא חייב להסכים עם כל מה שהוא עשה. היה כזה אוטסיידר, חשב שהוא יביא שלום עולמי, כן? היה בדמיון. בסדר, אבל אדם חמוד. היה לו בן שעזב הכל. היה גם בתל אביב. ואבא היה מתקשר לבן שלו כל בוקר. הבן לא אכל כשר, כלום. ואבא עם הקול המתוק שלו, האמריקאי הזה, בני היקר והאהוב, נשיקה חמה. שיהיה לך יום מופלא, מלא בחיוכים, מלא בהצלחות, מלא בברכות, ואל תשכח סוף זמן קריאת שמע היום בשעה 8:49. כל בוקר, כל בוקר, חוץ משבת. כל בוקר, והילד היה מתפוצץ מצחוק, תמיד משמיע את זה לחברים. 5 שנים עברו והילד הזה נהיה הבן הכי חזק שלו. הכי פרומר מכולם. הכי צדיק. למה? הוא השאיר אותו מחובר לשם. אל תדאג למה הוא יעשה. זרוק לו את החיבור עם השם. והציע של רבינו אומר, זה החוט הזה, לא לעזב אותו בחיים. לדבר מזה כל הזמן. מזה, זה, אני חושב, זה תקנת הדור. הדור הזה של הילדים שלנו, זה מה שאתה לדבר איתם. רק לדבר איתם כמה בורא העולם אוהב אותם. אם הילד שלך יבוא יפצח גרעינים, אבל יודע, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, אתה אוהב אותנו. אני חושב שצריך ללמד את הילדים לשיר. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. לא צריך להגיד, אני אוהב אותך. הוא לא תמיד מזדהה עם זה. אם האדם יבין את זה, שבך ניסי ומנוסי, איך יקרא ביום עזרה, והוא צופה והוא עזרה, והוא... זה הכל. זה הכל. פעמים אנחנו לא שמים לב, אבל הורסים את הילדים בזה שעושים להם את השם דין קשה.